תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אם יש כאלה שעדיין לא יודעים מי ניצח והאם כדאי לגיליזציה או לא, בואו נראה מה מתן הלך לדבר עם האנשים ברחוב. בואו נראה. יש מועד שתהיה לגיליזציה בקרוב. אם תהיה לגיליזציה, האם אתה חושב שאתה עשן יותר? מה פתאום? למה כך חזק? רצית לדעת האם את מעשנת? כן, אני מעשנת. ומה אמן שאהוב עלייך בסטלה? טפו צ'יפס. אם תהיה לגיליזציה, האם אתה חושב שעדיין תטוס לאמסטרדם? של אמסטרדם מקום יפה בלי קשר לסמים שיש שם. אני לא זוכר משם כלום, אני אטוס בוודאות בגלל שפעם שעברה רק ישנתי שם סמים. האם את מעשנת? מתה לעשן, כן. מה בילוי אהוב עלייך בסטלה? כל במבה. בעד או נגד לגיליזציה? נגד. מדוע? אני נגד סמים. ואם היה לגיליזציה, היית מוצאת עצמך באמסטרדם מסטול התחת? לא. מה המקום היה עם אוהדה פלאק שאת רוצה ללכת אליו מסטול המתחת? אני יודע, את הכל נראה טוב כשאתה מסטול מתחת, לא? שן מתרחק מעל לימוד די לצפינות ביי לעצימות לאו הג'לבול סם קל זה אחלה קחו להם את הוודקה תנו להם את השחפה תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת שידורי קול אחר להתחבר מזווית אחרת